יפה בדרג. ערב טוב! אז ברוכים הבאים לפינת הסוטים. אז אנחנו מתחילים לתרגיל קצר. אני אגיד סוט, אתם תגידו טים. אני אגיד סוט, אתם תגידו טים. וביחד נצרח גניחה ענקית שהשמיים יקראו, וכל הרצפה תהיה פה רטובה. מוכנים לזה? סוט? טים! סוט? וואו, תבחרו לעצמכם כפיים. אז מי שלא יודע מה הם סוטים, אלה אנשים קצת בעייתיים שרואים את זה וחושבים שהם יזיינו את זה. חלה טעות. וואו, אז השאלה הראשונה שלי היא כזאת, אתם הייתם רואים את זה ומזיינים את זה? איכס, מגעילים, מה עובר לכם בראש? יש מצב אבל להירגע פה עם הסאונה, אני מרגישה כאילו בליפסינג שלא ידעתי זה היה טוב, עכשיו? סבבה. עכשיו, יש את הסוטים שפונים אלייך במדיה חברתית, שולחים לך בקשת חברות, הודעה, ועכשיו כל העולם ציבורי, כאילו את רואה את אשתו, את רואה את החברים שלו מהעבודה, את רואה את הילדים שלו, ואז הוא שולח לך את ההודעה, מתי אני יכול לבוא לפתוח לך את החור? עכשיו חבר, אני רואה את כולם, 2020, מדיה חברתית, איך אתה יכול לשלוח דבר כזה כשאשתך מופיעה לי מול הפרצוף, חבר, הודעה אחת אני שולחת לך והיא פותחת לך חור באדמה! מה נסגר איתך? לא, זה לא תקין. עכשיו, מאז שאני אשת עסקים רצינית, ג'ואנה רס, מלכת הדרג, הופעות, הפעלות במסיבות רווקות באירועים, התקשרו עכשיו 050-697-6768. מתקשרים בלי סוף לפון של העסק, והמרגן שלי, מיך. סליחה, אני בא פתאום מהאוויר. צריך לענות לשיחות שנשמעות ככה. רגע, אני אעשה... אליו. ג'ואנה. ג'ואנה. עכשיו, זה לא נגמר שם. לפעמים אני רשומה עכשיו לאתר שנקרא לרווקות, שמפרסם אותי בתור עושה מסיבות רווקות. ועכשיו עונים לטלפון, זה נשמע ככה. התקבלה שיחה מאתר לרווקות. ג'ואנה! עכשיו, יש קולר איי-די והשם שלו רשום, ועכשיו יש דברים הזויים כמו אלירן מטריד בנות לא לענות. לא הבנתי, הפסקת להטריד בנות, התחלת עם ליצנים? מה המקור שם עם התהליך? רגע, נשימה, אני נחנקת. סבבה. עכשיו, יש קטע שהם מנסים לשדרג את הסיטואציה כשהם מתכתבים איתך, והם כזה, יש לך חברה להביא? מאיפה אני אביא חברה? אתה חושב שאנחנו יושבות מול מדורה, מתלבשות ככה בעיגול, מספרות שהסבטים אחת לשנייה, ומחכות שגבר חרמן 26 ישלח לנו הודעה? זה לא עובד ככה! רגע, יאו, הצילו. עכשיו, הקטע של לצרף חברה. כאילו, אני רוצה להבין את הצד של הגברים. אם אני אבקש שאתה תצרף חבר, אתה תעשה את זה? הוא יזרום איתך, הוא יבוא איתך לחדר שבו דבר כזה מחכה לכם? הוא יוציא את הבולבול שלו? יש לי מה להגיד לכם, פעם אחת מישהו הביא חבר, הוא פשוט הלך הביתה. למה אתם חושבים שיש לי חברה להגיד? וואי וואי. עכשיו, כמובן שאני ביום יום לא נראית ככה, אז כשסוטה בא אליי, אני שמה גרביון, ממש כמו עכשיו. ואז מתפתח דיון, למה, מה קורה שם, כמה זה סעיר? בעיקרון אני לא אישה, היי, בוקר טוב, אני מאוד. עכשיו, לאחרונה הייתה סיטואציה כזאת, הוא בא, הוא כזה, לא, אל תדאגי, אין לי בעיה, הוא מוריד את הגרביון, מעלה אותם חזרה, מה חשבת שיש שם? זה ברזיל שם עם כל השערות. כאילו, אהבתי שהוא היה נועז והוא בדק. כאילו, בעיקרון לא עמד במבחן. יש פה מישהו שאי פעם שכב עם מישהו סעיר? בעיקרון אני ממליצה, זאת חוויה מטורפת, אפשר אחרי זה כשגומרים על השערות לעשות צמות ואז זה מתייבש, ואז זה טורח. אני ממליצה ברמות.
עכשיו, סוטים הם גברים משכמם ומעלה, והם תמיד מנסים להראות לך כמה הם באים לקראתך ומתחשבים לך. עכשיו, דוגמה ראשונה. אין לי בעיה שתמצצי לי, אבל אני חייב שלפחות תשימי פאה, סבבה? עכשיו, אני מקבל את ההודעה הזאת ואני פאק דה סיסטם, יש לי שיער ארוך, אני לא צריכה לשים פאה. הוא בא ואז הוא עושה לי, וואי, איזה פאה טובה, זה נראה אמיתי. נכון! The blending is seamless, חברים. A lace unclockable. יו, עכשיו יש עוד אחד שהוא כזה... מוגזם לי האיפור, אבל אין לי בעיה שתעשי לי ביד. תודה רוטשילד, אני מרגישה פריבלג'ד. עם האיפור המוגזם הזה אני יכולה לעשות לך ביד. אני אהיה הראשונה שעשתה ביד עם איפור מוגזם לרוסי מצויד 32. וואו, אני מרגישה שאני עושה היסטוריה. זה יפה מאוד, זה יפה מאוד. עכשיו, לסיכום אני רוצה לספר לכם שהשבוע הגיע אליי סוטה מאוד מקסים, מאוד חמוד, הוא עשה לי תיקון, היה לנו כיף, והוא נמצא איתנו כאן בקהל. תרימו לו! עכשיו, אני רוצה שאם יש פה סוטים נוספים בקהל, אז תלמדו ממנו. הוא היה קשור, הוא היה נחמד, הוא היה נעים, הוא מסתגר עליי ברגע זה וזה מלחיץ אותי, תפסיק. תלמדו גברים איך להתנהג, כי ככה צריך, תחפו נשים. מכל הסוגים. וואו, תודה רבה, הגענו לסטארט-אפ. יש לנו פה בקהל עוד כאלה ששוכבות עם סוטים. כאילו, אתם מרימות כי שכבתם עם סוטים, או כי וואו, כן. לא הבנתי. ערב טוב לכולכם, אתם לבושים מדי סתם. מה, יש פה סוטות? ויש עוד אשמתם, מה איתך? תרימו לה! בעיקרון, אם אני אי פעם אוותר על סוטה, זה יהיה בשביל ויש עוד אשמתם, שהיא אחותי בלב, תרימו לה. האם המופיעה הבאה מוכנה? המופיעה הבאה מוכנה. ערב טוב, קרוס 30, מה איתכם? עכשיו, אני הייתי במוצאי שבת שעברה בערב הדרג דרג אנד דרופ. יש לנו פה את דולי במקרה? לא. חבל. אז אני באתי לראות את אישה, באתי להרים לה, והגברת שתתה טיפה יותר מדי. דבר שלא קרה מעולם. לא קרה מעולם, אבל היה מאוד נהדר. תקשיבו פה ערב, אני נקרעת, מה שקרה שם קרקסים. בחיי, אם אתם אי פעם רוצים לצחוק, אז תראו את אישה שקרועה. אישה שתית היום? היא לא הייתה לי. עכשיו, חוויה נוספת שהייתה לנו השבוע, לפני שבוע וחצי בערך, עשינו ערב צוות קרוס אצל שלגון ברמת גן. תראינו לשלגון שבישל לנו, וואו, גם מבשל אוכל טעים וגם מבשל לנו באיברים. טוב, וכאילו היה את מיס פלסטיקו ואז נהיה את שלגון, ערומים. זה הז'אנר, אפשר גם, אם אני אהיה ערומה אתם תהנו. וואו, אז באותו ערב גיבוש היה מאוד מקסים, היה מאוד מגניב, עשיתי סמים לראשונה. ועוד לא הבנתי מה הרגשתי שם, אבל סבבה, אני אחזור אליכם בנוגע לזה. עכשיו זה מצחיק לראות איך כל אחת מהקרוס לקחה את זה אחרת. מיס פלסטיקו ככה על הספה נשכבה ככה. אומן האישה ברגוע של הרגילה סמוואט. קרקסים, לסביאנקה, נהייתה יותר רצינית. זה כנראה קרקס אותה. אני, מי, לסביאנקה? סבבה, אני לא מסטולה. ושלגון, איך היה לך שלגון? רוצה לספר לנו? אני בעיקר דאגתי שלכולם יהיה טעים בבטן. והייתי מסתולה לספה, וזה ככה נגמר. יואו, איזה יפה הוא, אני הייתי מפחדת שם. מלחיץ, שלגי בלגי. מכירים את שלגי בלגי, תרימו לו. אני חייבת לציין שאני רואה הרבה חברים שלי בקהל וזה מרים לי ברמות, אז תודה שבאתם, אוהבת אתכם.
שחר כהן, רגע. אמרתי חברים, לא אמרתי, אמרו לי לא באתות בגיל 17, ואז חושבים שהם חברים שלי עד היום. עכשיו, מה שיפה בסער כהן, זה שהוא דפק לי ברקס בגיל 17, ומאז הוא מתלונן שעושים לו ברקסים. מה מקרמה? סתם, חיים שלי, מי שיזכה לך, יזכה רגע. אפשר ספוטלייט על סער כהן פה? חתיך, מפנק במיטה, מה עוד? חתיך. סבבה. כן, הוא גם מתפשט, הוא גם בז'אנר. מרומים. Do we have it? וואו, אז אני רוצה להציג לבמה. מכירות את זה שאתם מזמינות באלי אקספרס, ואז יש את מה הזמנתי מול מה קיבלתי? אז הבעיה היא מה שקיבלתם, ואני הייתי מה שהזמנתם, קבלו אותם, איזה פלסטיקון!